אלקטורלית, נאמר. כשנה לאחר מכן התמנה לראשונה אהרון ברק לשיפוט בבית המשפט העליון בירושלים, והחל להוביל מהפך משל עצמו. ברק הגיע כאדם צעיר למערכת המשפט בשנת 78. הוא היה בעל כוח השפעה מגי, כמעט הייתי אומר, על המערכת המשפטית, גם באקדמיה קודם, וגם לאחר מכן בבית המשפט העליון. והקו שהנחה את השופט ברק היה, בואו נשנה את המערכת המשפטית כך שלמעשה ריכוז הכוח יהיה בידי השופטים. לברק הצייר את האג'נדה ברורה ומנוסחת היטב, והוא בא להפוך את המדינה. אני חושב שאחד מעקרונות היסוד שלנו הוא שכשיש לנו מדינה, אנחנו לא נפלה אף אחד, לא מיעוט ערבי ולא שום מיעוט אחר. אני חושב שמה שמשקף את תפיסות העומק של החברה הישראלית, שלכל אחד יהיה חופש דת ולכל אחד יהיה חופש מדת. מרתק לראות את קו המאסף בין האריה הזקן לבין האריה הצעיר. לנדוי פוקח זוג עיניים בתמיהה ומזהיר מפני המהלכים של אהרון ברק. ברגע שמשה לנדוי, שהוא למעשה אחרון המוהיקני, פורש מהתפקיד, נפתחת הדרך. ברק הגיע לעשות מהפכה. מהר מאוד הוא הבין שכדי להשיג את היעד, הוא צריך לפרוץ את החומה ולהסיר את המגבלות שהשאירו שופטי בית המשפט העליון, הישן והטוב, ולשנות את השיטה. מתפתחת שיטה חדשה של הנמקה, והשופט ברק כותב משהו שהוא כולו אוביטר, כתיבת תיאוריה שלמה, והוא מסביר שיש עילה שאפשר להשתמש בה, והיא העילה של חוסר סבירות. כמובן שהרשויות השלטוניות אפילו לא שמות לב לאוביטר. העניין הזה של חוסר הסבירות פותח אפשרות התערבות בהחלטות של הרשויות האחרות, כמעט ללא מגבלות. השלב הבא, אחרי שהחסם הראשון הוסר, הוא הגדלת סמכויות בית המשפט, ותחומי התערבותו הורחבו. קודם כל הוא מלוא כל הארץ משפט והכל שפיט. גם החלטה של מפקד מחלקה אם לעשות איגוף מימין או איגוף משמאל בשעת קרב, בעת מלחמה, זה שפיט. אבסורד. עכשיו שיש כלים להתערבות...